מה? מביאים תורה לרב מאחורה שיהיה לו לראות את הדמות. טוב, אבל... כן. עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ. אנחנו הולכים לדבר היום על הלכות חול המועד. נגיד לכם מקודם, בהלכות חול המועד יש שאלה גדולה איך להגדיר האיסור של מלאכות בחול המועד. אני אגיד איך זה התחיל. יש במשנה ברורה, אם אפשר לעבור לפניו זה יותר נוח, רואה את ההתקעה. במשנה ברורה יש הוא מדבר שם על הצחורה. תדעו שאיסור צחורה אפילו בשבת הוא רק מדרבונה. זה איסור קל, גם בחול המועד איסור צחורה הוא לא כמו לעשות מלאכה. אבל הוא אומר, העולם מקילו בסחורה, והוא אומר טענות, למה מקילים ופה. בסוף הוא אומר, אפילו אם תקל בסחורה, אבל למשל אדם מוכר בדים. אדם מוכר בדים. ובא מישהו רוצה לקנות מטר בד, שני מטר. אז הוא מודד את הבד וחותך לו. זה מלאכת מחתך. בשבת, מלבד קוריאה, שיש בזה קוריאה, אבל זה מלאכת מחתך. אומר, אז מי, מה, מותר סחורה, בסדר. אבל זה לא סחורה, זה מלאכה ממש. אתה מחתך. על זה החזון איש בא ואומר, מי אומר שבחול המועד יש איסור של מלאכות? בחול המועד האיסור רק מלאכה שיש בה תורה. זה בגלל התורה אסור, אבל לא דבר שאין בו תורה לחתוך ככה כמו שחותך. הוא גוזר עם המספריים הגדולות שלו, הולך, זה משחק. זה לא תורה. אפילו זה מלאכה, לא כל מלאכה אסורה. רק אם יש תורה, אומר החזון איש. והמשנה ברורה באמת אומר, סובר, עוד נביא מקומות, שהאיסור הוא מלאכה. אנחנו רואים ברמב"ן, כשהוא כותב, מוטי, אולי תביא רמב"ן על מועד קטן, תראה מי. הרמב"ן, כשהוא כותב, עכשיו זה טוב מאוד, נו. כשהרמב"ן כותב על הלכות חול המועד, פסקי חול המועד, הוא אומר, נראה לי לבאר שזה זה כדרך שהתורה התירה ביום טוב, כל דבר שהוא לאוכל נפש, ככה בחול המועד התירה תורה עוד יותר, עוד כמה דברים. זאת אומרת, ברמב"ן מבואר שהמלאכות של חול המועד זה כמו למתת מלאכות של שבת. רק שבת יום כיפור, כל הלמתת מלאכות אסורים, אפילו לצורך אוכל נפש. אני מדבר לא בפיקוח נפש. לבשל לצורך אוכל נפש, לבשל לצורך, זהו, לצורך אוכל, ביום כיפור אסור לבשל לצורך אוכל נפש. זה שבת, זה כמו שבת. ביום טוב מותר לבשל בשביל לאכול. אז אומר הרמב"ן, זה למתת מלאכות שלמדנו בשבת מן המשכן. אותם למתת מלאכות אסורים ביום כיפור, גם בשבת, וביום טוב
הקיל התורה. אסורים על המתת מלאכות, אבל במקום אוכל, בשביל אוכל נפש מותר. בחול המועד שוב נשאר למתת מלאכות, אבל התורה התירה קצת יותר. התירה, יש הרי חמישה תנאים, בשביל דבר עבד, בשביל מי שאין לו מה יאכל, בשביל צורכי רבים, ולצורך המועד מלאכת הדיות. אז יש כללים, זאת אומרת ברמב"ן כתוב, כל מלאכה שאתה רוצה לעשות, מקודם תראה איזה מלאכה זאת מלמדת מלאכות. ואז אתה הולך ושואל, זה אוכל נפש? לא. זה דבר עבד? לא. אז זה צורכי רבים? לא. אין לך מה לאכול? לא. יש לי. אז מה היתר שיהיה לך? אין לך יתר. אם אין את התנאים האלה, אין יתר. עוד, זה הגדר. הגדר הוא רואה מן הרמב"ן שהגדר של איסור חול המועד הוא למתת מלאכות. הרמב"ן יש לו פסקי דיני. אומר הרמב"ן, נראה לי שהלכו בהן, הלכות המועד, הלכו בהן על דרך יום טוב עצמו, שהתירה בו תורה אוכל נפש ועשרה שאר דברים, ומכשירים נמה התירה כשאי אפשר לעשות אותה מערב יום טוב. וזה הכלל שבמועד, כל שהוא תורח ואוכל נפש מותר לגמרי, אפילו תורח גדול ואפילו מלאכת אומן. זה שאמרו בדף דלת במסכת מועד קטן, מדלין מים לירקות כדי לאוכלם. אפשר לשאוב, לדלות מים מבורות. ככה המשנה אומרת בהתחלה, משכין בתשלחין בשביעית ובמועד, אבל לא מדלין. רק אם יש מעיין, אתה ממשיך אותו, אתה עושה לו דרך שהמים יבואו לכאן. אבל ללכת לשאוף זה טרחה גדולה, זה לא יתירו. זה כשאתה עושה לצורך דבר העבד. הרי למה משכין בית השלחין? בית השלחין זה אדמה צמאה למים, ואם לא תיתן לה מים יתקלקלו כל הירקות. אז זה, אבל אתה לא עושה את זה בשביל צורך יום טוב. שיהיה, בשביל אחרי החג, שיצמעו הפירות, הירקות. אז כאן ההתר הוא בכלל דבר העבד, כי זה עלול להתקלקל אם לא נשקה. אז ההתר שדער העבד בלי אותו רח גדול. אומרת המשנה בסוף, אין משכין ממי הקשמים, המשנה במועד קטן הראשונה, משכין רק ממעיין. בין מעיין שהיה, בין מעיין שעכשיו נפתח, מושכין ממנו מים, כדי שלא יהיה תורח. אבל בדף דלת כתוב שאם הוא צריך ירקות לחג, יש לו גינה של מלפפונים, עגבניות, והוא צריך את הירקות האלה לחג, מותר אפילו לדלות מים מן הבאר, זה עבודה קשה לדלות מים, ובכל זאת מותר בשביל אוכל נפש, אפילו אם הוא תורח מותר. זה מה שמביא הרמב"ן, זה גמרא ודף דלת, שמותר מדלין בשביל ירקות, בשביל לאוכלן בחג. אבל הרמב"ן הסתיר את אז יש היתר של אוכל נפש, יש היתר של דבר העבד. דבר העבד אפילו לא יתרח, לא תורח גדול. לא עם תורח גדול, דבר העבד לא עם תורח גדול. וככה, על כל פנים, היסוד של הרמב"ן הוא
מה זה הלכות חול המועד? כמו הלכות שבת, יש לו מתת מלאכות, רק יש היתרים. כמו שביום טוב התירה תורה בשביל אוכל נפש, בחול המועד נתנה עוד היתרים, 5 היתרים. למי שאין לו מה יאכל מותר, דבר העבד מותר, אוכל נפש מותר. צורכי רבים, והכל מובא במשנה ברורה הראשון של הלכות חול המועד, בתור קכ"ט, הוא שמה מביא, זה ברמב״ם גם מובא, וזה ברמב״ן גם. זהו היסוד. עכשיו טוען יפה המשנה ברורה, אפילו מי שמזלזל באיסור סחורה, מכירים איסור סחורה, כי יש דברים שמותרים, למשל, למכור תבלינים, מותר אפילו בפרסיה, כי כולם מבינים שתבלינים קונים לצורך היום. תבלינים, כשהם נשארים, הם נפגמים. אז אז בא, גם מי שמזלזל באיסור סחורה, אומר המשנה ברורה, אם הוא מוכר בדים, הוא יבוא לידי מלאכת מחתך. בוא תוריד את זה, אני לא, זה מפריע לעצמי. אם אפשר להוריד את זה, אל המוח, איך מורידים את זה? לא, לא, לא. לא לקחת את זה, תשאיר את זה. זהו. בא החזון איש שאומר, לא, מי אומר שהגדר הוא מלאכה? זה רק אם יש בה תורה. גדר של מלאכות חול המועד זה רק תורה. תראו, הרי בשבת זה לא תורה הוא האיסור. אתם יודעים, הרי ברור, כולם כבר דיברו מזה. בשבת אדם יכול לסדר כל הספסלים על הגב שלו. כל היום לא עובר עליו, רק שבות, שבתון. אין איסור לטרוח בשבת, זה לא. כל מה שהתורה עשר המלאכות לא בשביל לנוע. האיסור של מלאכות, הרי אתה תדליק גפרור, עברת על מלאכה, על מבהיר. ואין, או תדליק חשמל, עברת על מבהיר. ואין כאן שום תורה. הגדר במלאכות שבת הוא יצירה, אתה יוצר. מלאכת מחשבת עשית. למשל, אתה חורש. עשית שהאדמה עכשיו היא מתאימה לזריעה. על ידי שהפכת את האפר, עכשיו היא מתאימה לזריעה. זה נקרא יצירה. עשית שהאדמה ראויה לזריעה. זרעת, עשית שהאדמה תצמיח, זה גם כן יצירה, זה גם, אפילו שעד לא צמח עכשיו, זה יצירה שעשית שהאדמה תצמיח. כל המלאכות הן יצירות. אתה טוחן, אז יצרת קמח, אתה בורר, עשית חיטים נקיות. כל המלאכות זה יצירות, לא התורה הוא האיסור. אבל בחול המועד אומר החזון איש, המלאכה היא רק מלאכה שיש בה תורה. רק תורה. מחתך הוא אומר, זה אין בו תורה. כותב, אז יש על זה, במשנה ברורה, על אגרות שלום, שמותר לכתוב אגרות שלום. אומר כי זה, הוא מביא שם ספר שבולע לקט, כי זה רק כמו מטייל, מטייל עם העת. מה זאת אומרת? אבל זה מלאכה. השבולע לקט הזה רואים כמו חזון איש, שלא סתם איסור מלאכה. איסור הוא אם יש תורח במלאכה. אבל אם אין תורח, אין איסור. אבל המשנה ברורה,
עם עוד מקומות. יש בטור שמותר להוריד גפשושית עפר בבתים של פעם שהרצפה הייתה מעפר, אבל יש גפשושית. מותר להוריד אותה בחול המועד. למה מותר להוריד אותה? כתוב בבית יוסף, בגלל שאין תורה. זה לא תרחה. בא, אבל המשנה ברורה, הרי באמת, הרי להוריד גפשושית בשבת, זה מלאכת בונה. אתה משווה את הרצפה שתהיה חלקה, אתה נותן תבנית לרצפה, זה מלאכת בונה. רק כאן בחול המועד לא המלאכה היא אסורה. ככה לכאורה פשט הפשוט בבית יוסף, תרחה היא אסורה, וזה אין בזה תרחה. אבל כשרואים במשנה ברורה, המשנה ברורה איך הוא מביא הדין של גפשושית וטוב קופמא, הוא מביא כי באמת לא, הבאת המשנה ברורה, לא הבאת המשנה ברורה, אומר לא רע. המשנה ברורה אומר שבדי זה בונה, אלא זה לצורך יום טוב, שלא יתקל, שלא יקשל בגפשושית. הרי מלאכת לצורך מותר, לצורך יום טוב, לצורך חול המועד, אין צורך בני, אין צורך. לצורך חול המועד מותר. היות וזה לצורך החג מותר. רק למה בית יוסף אומר בגלל שאין בתורה? רק היה קשה לו לבית יוסף, אבל לעשות בשינוי. הרי תמיד הדיוט יכול לתפור, אבל צריך לעשות שינוי, מחליב. חיית מומחה אסור לתפור, כי זה מלאכת אומן. אבל לתפור, יכול לעשות בצורה עם שינוי. יעשה תפירות כמו שיני הכלבים, מחליב. הכלבים אין להם שיניים מסודרים כמו שלנו. יש להם פה אחד, פה אחד, מחליב. אז עושים שינוי, ואז מותר שלא יהיה מלאכת אומן. אבל כאן איפה השינוי? אז זה אומר המשנה ברורה, כיוון שאין בתורה, אפילו שאין שינוי, יתירו. אבל היסוד שזה היה לצורך המועד. שוב רואים שהמשנה ברורה נזהר, אם זה מלאכה, וזה לא לצורך המועד, אפילו אם אין בתורה אסור. זה דבר גדול. אני פעם דיברתי בלדרמן, הייתי אומר שם שיעורים פעם, בלכות על המים דיברנו גם כן, ושם אמרתי לפי זה, תראו, יש לי, אני רוצה לצאת החוצה, אני הולך לטייל, טוב, פה לא סומכים, אולי פה, אבל אני רוצה לצאת, נגיד לגבעת שמואל. ושם יש רשות הרבים, כביש גר זה רשות הרבים. ויש לי מפתח בכיס. או יש לי מטפחת. זה לא תרחה, אני הולך עם מפתח, זה תרחה, שום תרחה. אז לפי החזון יש מותר, המשנה ברורה אסור, כי זה מלאכת הוצאה ולא לצורך המועד, סתם יש לך מפתח, לא לצורך, אז אסור. אמרתי למשל עוד דברים, אני רוצה לנסוע לבית הכנסת, זה 200 מטר, אז אני עושה מלאכה, אני מבעיר בנזין, אני מבעיר וגם מדליק אורות, זה מבעיר גם. כמו אתה אומר, לצורך המועד, מה זה צורך המועד? מה אתה צריך, את זה? אתה לא יכול ללכת ברגל? אלא מה תגיד? זה מלאכה שם בתורה. אז זה תלוי בזה. או למשל, נייר טואלט.
ויש לנו נייר טואלט של שבת, חתוך. אבל ביום חול אנחנו משתמשים בנייר טואלט, חותכים מתי שצריך. איך בחול הבועד? אני אז אמרתי שיש מקום להחמיר, שלמה לחתוך? הרי כשאתה חותך נייר טואלט, אולי זה מחתך, זה קורע, רק זה מלאכה שאין בה תורח. לפעמים יותר תורח לקחת הזה של שבת, שהוא מונח מאחריך, יותר תורח, זה לא תורח לחתוך את, את, את הנייר מהגלגל. אז זה תלוי, לפי החזון איש מותר, לפי המשנה ברורה אסור, כי זה מלאכה. ככה, אתה יודע, זה התפרסם מהדבר הזה, יש בתים, הבית של פויזן, ילדים אמרו לי שהם מאז הם נזהרים לא לחתוך נייר טואלט של חול, כמו ביום חול. אם יש לך אחר, אז למה תעשה מלאכה? רק אם נגיד, אבל אין בזה תרחה. אז זה לפי החזון איש, אבל לפי ה... אני מביא כאן סיפור, זה נתפס בחוברת הזאת. מביא, כן, מביא סיפור. ושמעתי מהגאון רב חיים קניבסקי, שליטה, שהחזון איש היה מחמיר בהוצאה שלו לצורך. יש לו משהו בכיס, היה מחמיר. ושאלו רב חיים, הרי זה מלאכה שהם בתורה. ושריה לשיטתה, שהוא השיג על הביעור הלכה, לעניין מחתך. וענה לו החזון איש, שגם לו לא בריר עליה. אמנם טען הטענה הזאת, שאולי העיקר תלוי בתורה, אבל לא ברור לו, לכן הוא גם מחמיר. אני באמת, יש קושיה על זה, על ראיה גדולה לחזון איש. מהגמרא במועד קטן דף ב' עמוד ב'. הגמרא שם אומרת, הרי במשנה כתוב במסכת מועד קטן, החג הקטן, זה חול המועד, המסכת ביצה זה מסכת יום טוב, ומסכת מועד קטן זה המסכת על הלכות חול המועד, המועד הקטן. כתוב כאן במשנה, משכין בתשלחין במועד ובשביעית. בין ממעיין שיצא בתחילה, בין ממעיין שלא יצא בתחילה. אם כבר היה מעיין, אז כבר יש מסלול בשביל למשוך. אבל אם הוא רק עכשיו יצא, אז צריך לעשות מסלול. בכל זאת, מותר גם לעשות מסלול. הגמרא שואל, אבל אין משכין לא ממאה הקשמים ולא ממאה הקילון, כי זה צריך לדלות את זה. אבל ממאה הקשמים לעשות למשוך, אז גם יהיה מותר. רק יש דעה בגמרא שאולי במאה הקשמים, הרי השלולית הזאת, או הבאר, החפירה הזאת מלאה מקשמים, התמעטו המים. ואז הוא יצטרך לדלות, אז הוא עלול לבוא לידי תרחה. מה היסוד של משכין בתשלחין? דבר העבד. דבר העבד מותר, אבל בלי תרחה גדולה. רק למשוך מן המעיין מים, אבל לא לדלות עם הבאר. שואלת הגמרא, הרי כאן בעמוד ב' ורש מועד קוטן, יש שם מחלוקת רבה ורב יוסף. משום מה משקה חייב. אחד אמר משום תולדה דזורע, כי זה יצמיח את הזרעים, אז זה תולדה דמלכת זורע, ואחד אמר תולדה דחורש, כי זה מרפא את האדמה, אז זה תולדה דחורש. שואלת הגמרא, בין למאן דאמר משקה משום זורע, בין למאן דאמר משקה משום חורש. מה המשנה אומרת? משכין בתשלחין
במועד ובשביעית. בשלמה במועד, משום תרחה עודי אסורו רבנן, ובמקום פסידה, כאילו, אני אקרא לשון הגמרא. הגמרא אומרת ככה, בשלמה, תנן, משכין בתשלחין במועד ובשביעית. בשלמה מועד, משום תרחה הוא, ומשום פסידה אסורו רבנן. הרשתית מפורשים גמרא, אם כתוב בלשון הגמרא, שבמועד משום תרחהו, לא מלאכה. רק במקום פסידה, כאילו. גם רואים לכאורה שהאיסור מלאכה בחול המועד הוא דרבנן, ככה רואים, אז כאילו. משום תרחהו, אבל בשביעית, אז חרישה וזריעה בשביעית משרה. בין אם משקה משום זורע, בין אם משקה משום חורש, למה מותר להשקות בהפסד, במקום הפסד, איפה כתוב? וזה דאורייתא, במקום פסדה מותר? בשלמה במועד, משום תרחה ודאסור רבנן. אז גם לשון הגמרא משום תרחה ודאסור רבנן. רבנן לא רצו שהחול המועד יהיה כמו יום חול. אפילו שיש היתרים, אבל לא בתרחה גדולה. דבר, הרי מה היסוד של המשנה? דבר העבד מותר. אני משקה, עובד, אני עושה מלאכה. אבל דבר, בשום דבר העבד, שלא יתקלקלו הירקות. אבל לא בתרחה מרובה, רק ממעיין. אבל אז הגמרא עומד במועד מצוין. משום תרחה הוא דאסור רבנה, הוא דאסור, ומשום פסידה יקלו רבנן. אבל בשביעית, שביעית, אבל שביעית, בין לדבר משום זורע, בין לדבר משום עורש, זריעה וחרישה בשביעית משרה. אמר רבייה, בשביעית בזמן הזה דרבנן. המשנה הזאת מדברת בשביעית בזמן הזה, שזה רק דרבנן. שיטת הרעת, שאפילו בית שני שהיית איתם דרבנן, כי לא היו בעיית כולכם. הכל פונים, כאן לשון הגמרא מראה כמו חזוני, שזה משום תרחה, אבל לא. טוב, עכשיו אני רוצה לומר, חשבתי לומר, שמעתם, זו שאלה יסודית בלכות חול המועד. האם גדר האיסורים הוא כמו שבת, רק יש היתרים יותר מיום טוב. ביום טוב יש היתר אוכל נפש. בחול המועד יש חמישה היתרים נוספים, חמישה היתרים. אבל זה גדר, כל פעם, כל מלאכה שאתה עושה, אתה צריך לבדוק. זה שייך ללמדת מלאכות, כן. אז מה ההיתר שלך? אם זה אין לו מה יאכל או היתר אחר, אם זה שייך בקטגוריה של ההיתרים, אז מותר לך. אבל אם זה לא לצורך יום מועד בכלל, ויש לו מה לאכול, ולא צורכי רבים. צורכי רבים עושים אפילו כשזה לא לצורך המועד. צורכי רבים, אפילו למשל, אם הביוב יתקלקל בסוף השבוע. והעיקר התיקון הוא בשביל החג. אפשר, אם זה יהיה מוכן מיד, אז זה בשביל החג גם, אבל הצורכי רבים מותר גם להער, יש הרבה חלוקי דינים, צריך ללמוד אותם. ואם לא לומדים, לא יודעים, ונכשלים הרבה. צריך לשבת ללמוד, עם משנה ברורה, ללמוד את הלכות חול המועד. אנחנו משתדלים לעזור, לעזור ל... הכל פונים, זה רציתי לומר שהמחלוקת הזאת בין המשנה ברורה והחזון איש, אם גדר איסור חול המועד זה מלאכות כמו יום טוב, רק יש היתרים יותר. אבל כשלא שייך לשום היתר, אתה עובר על מלאכה. לא, טוב. אבל יש מחלוקת אם זה דאורייתא או חול המועד כולם מדרבנן. יש מחלוקת בגמרא, בדף י"ח בחגיגה, משמע זה דאורייתא. אבל יש ירושלמי ידוע, המשנה ברורה גם מביא אותו. אמר בי אבא בר ממל, אני חושב,
שאם היה לי כוח, הייתי מתיר מלאכה בחול המועד. למה כלום אסרו, למה חזל אסרו מלאכה בחול המועד? כדי שלא, שאנשים ישו ללמוד, כך כתוב בירושלמי. מותי, איפה משנה ברורה? תביא, אני אקרא את הירושלמי מהמשנה ברורה. כלום אסרו חכמים מלאכה, רק בשביל שישבו ללמוד ויעסקום בתורה. אבל היום שיהיו אוכלים ושותים ושמחים ויושבים ועסקים בתורה. אבל היום אוכלים ושותים ופוחזים ולא לומדים. אז הייתי מתיר משמע שזה רק איסוד רבון על כל האיסוד. זה הירושלמי, גם התוספות ודף יתחיל בחגיגה מביאים משם שמן הירושלמי משמע זה דרבון. אבל מה נעשה שבמסכת חגיגה משמע זה דאורייתא. הרמב״ם אומר זה רק איסוד רבונות. אבל יש ראשונים שאומרים זה דאורייתא. ראשונים, המשנה ברורה, בהתחלה של הלכות חול המועד, מביא את שיטות הראשונים. זה בסימן טוב קוף למד א'. רגע אחד, לא למד א', טוב קוף למד. בביאור הלכה הוא מביא הראשונים, וגם במשנה ברורה. הוא מביא מחלוקת ראשונים. חשבתי זה, המחלוקת הזאת של החזון איש והמשנה ברורה הייתה, אם נגיד שמלאכת חלום העדי דאור הייתה, נוכל לומר המהלך הוא כמו הרמב"ן. יש למתת מלאכות ושבת, וגם ביום טוב חוץ מאוכל נפש, וגם בחול המועד חוץ מחמישה תנאים שהתירו חזק. דבר העבד, צורך רבי ואין לו מה יאכל, צורך המועד במלאכת הדיות. אז אם ככה מסתבר, מאוד, אמרתי, אם זה דאורייתא, אז מסתבר כמו הרמב"ן. אם זה דאורייתא, מסתבר כמו הרמב"ן, זה אותם הלמתת מלאכות, וכאן התור, יש היתרים יותר. אבל אם זה רק דרבנן, ייתכן שזה גדר אחר, זה לא גדר מלאכות. זה גדר מלאכה שיש בה טרחה, או יש טרחה, אבל לא סתם מלאכות. אתה מבין, אם זה דרבנן חידשו את האיסור, נוכל לומר, לא, זה לא גדר מלאכות של שבת ויום טוב, יום כיפור. זה לא לתרוח, לא לתרוח. אבל אם זה דאורייתא, אז מסתבר כמו הרמב"ן, שזה על דרך שאמרה תורה ביום טוב, הקילה לגבי אוכל נפש, הקילה יותר בחול המועד. אבל מה שלא שייך להיתרים, יש לך את האיסור מלאכה, ולכן גם מחתך, אומר המשנה ברורה, אפילו זה, הם חותכים, זה תענוג לחתוך עם המספרים הארוכים, ככה, אין בזה שום טרחה. אבל המלאכה היא מלאכה, מלאכת מחתך, זה לא תלוי בטרחה. אז זה הייתי אומר שזה תלוי, אז אנחנו מחמירים, זה דאורייתא גם, יש הרבה ראשונים, זה אומר את המשנה ברורה אומר. לכן אמרנו קצת להחמיר, אפילו מלאכות שקל מאוד, למשל לחתוך נייר טואלט, או למשל לנסוע מכאן לבית. לא, אני עושה מלאכה, רק זה לא טרחה, מה זה, לנסוע באוטו זה לא טרחה. אבל מה הצורך כל כך, אתה לא יכול ללכת ברגל על שמה. אז אין היתר של צורך המועד, רק בלי היתר. תגיד, אבל אין תורח, לפי החזון איש אפשר להקל גם בלי צורך. זה החזון איש לא היה מתיר, הוא היה מתיר לעצמו, אבל הוא בסור וחמיר. לעשות הוצאה שלא לצורך.
ما זה תרחל, יש לי מפתח בכיס, מה זה תרחל, אני הולך, זה לא תרחל בכלל. ובכל זאת, לפי המשנה ברורה, יש להחמיר, וכך עזוניס חסס לדעת המשנה ברורה. אבל הוא לעצמו אומר, הוא אומר זה רק תורה. מה שהבאתי שבגמרא מסמעת רק משום תורה. אבל אני לא יכול להקריע נגד המשנה ברורה. אפילו חזוני שחמיר, זה אמר לי רב חיים קניבסקי שהחזוני שאמר לו, נכון אני מקל כשאין תרחה, אבל זה רק, אני לא למעשה, שאני מחמיר גם, כי אני לא ברור לי גם כן, אם זה רק משום תרחה, ואני מביא גמרא, שבגמרא כתוב משום תרחה, בשלמה ומועד, משום תרחה עוד אסור, ובמקום פסידי שרו רבונון. אבל בכל זאת ראוי להחמיר מה שאמר, ראוי להחמיר. זהו. עכשיו ראיתי שהרמב״ם מסדר את הדברים יפה. כמה זמן כבר דיברתי? להמשיך עוד. הנה יש רמב״ם בפרק זיין מלכות יום טוב. הרמב״ם מביא פרק זיין מלכות יום טוב. טוב, אני אולי אגיד איזה דבר קטן קודם. אמרנו שלצורך המועד מלאכת הדיוט, לא מלאכת אומן, מותרת. מלאכת אומן אסור. אפילו מה שאני צריך לתפור, משהו. אם אני הדיוט בחייתות, אני לא יודע, זה תתפור. אבל אם אתה אומן צריך להחליב, לעשות תפירות כמו שיניים של כלב, לא מסודרים. אז לכאורה אני אשאל שאלה. להסתפר בחול המועד. אסור להסתפר בחול המועד, כולם יודעים. אבל אנחנו יודעים, יש גמרא, יש מי שמותר לו להסתפר. למשל, אדם שהיה אנוס לפני החג לא יכול להסתפר. היה אבל, ובדיוק ערב חג נגמרה אבלות. אפילו או בחג עצמו. יכול להסתפר בחול המועד. למה משהו לא... ככה, איך מותר לו להסתפר בחול המועד? או מי שיצא מבית הסוהר, ביום ראשון דחול המועד. בבית הסוהר הוא לא יכול להסתפר. תלוי איזה טוב. אז מה הדין? הוא אנוס. מותר לו להסתפר. אבל מה עם מלאכה? אתה עושה מלאכת גוזז. בשבת וביום טוב אם אתה תגזוז שערות, אתה עובר על מלאכת גוזז. למה מותר לו להסתפר? או למשל, גם כביסה. אם הוא היה אנוס, שלא יכול לכבס בגדיו, ואין לו בגדים אחרים, יכול לכבס בחול המועד. למה כביסה זה מלאכה? מלאכת מלבן. מלבן, הוא מלבין את הבגד. מלבן זה מלאכת מכבה. מלכבה זה איסור דאורייתא. מה? כן? איך מותר? אז התשובה היא, כי לכבס, כל אחד יכול לכבס, זה מלאכת הדיוט. והוא צריך את זה, אם לא צריך לו. לכבס בשביל אחרי חג זה איסור גמור, מצד מלאכה ועוד איסור. תכף נגיד. אבל אם הוא מכבס לצורך החג, אז זה מלבן. זה נכון, זה מלבן, אבל לצורך המועד מותר.
וזה מלאכת אדיוט. להסתפר אולי זה מלאכת אומן. להסתפר צריך מלאכת אומן, עולה לי הרבה כסף. הילד הולך לצבא, לא כוח, לא תבינו תקילים. בגלל שזה מלאכת אומן, אני מסתפר בקלות. אני יודע להסתפר לבד. אבל ככה, על כל פנים הוא מסתפר, עולה לו כסף. כי זה אומן. אבל אומר הרמב"ן שכל יפוי הגוף זה כמו אוכל נפש. הפשט של אוכל נפש, מעשה שהוא לטובת הגוף, לטובת הנעת הגוף. גם פה הוא מסתפר בשביל להיות נראה יפה. הרי אמרו במשנה, אישה עושה כל תכשיטיה בחול המועד. אישה עושה כל תכשיטיה, גם להוריד שערות של הרגליים. אישה יכולה להוריד, הגמרא מספרת, היה איזה חכם שהבנות שלו נחטפו. למה? לא היה להם שערות, כי הוא היה יודע איך להוריד להם את השערות. עם סיד הוא היה מוריד להם את השערות. שמע השכן הגוי, הלך ועשה להסיד לביתו, הרג אותה. הסיד יכול לשרוף. גמרא ככה מספרת. אבל למה עושים כל תכשיטיה בשבת, ביום, בעול המועד? כי הרי זה מלאכת גוזז. לגזוז ציפורניים זה מלאכת גוזז. לגזוז שערות זה מלאכת גוזז. איך מותר? כי כל מה שהוא לא צורך חיפוי הגוף זה כמו אוכל נפש. כך כתוב בריטווה וברמב"ן. אז גם להסתפר אין בזה איסור מלאכה. כי מלאכת, כי לצורך אוכל נפש מותר גם מלאכת אומן. אז על הכביסה אמרנו מותר מן הדין לחפש. רק למה אסור? וזה מלאכת אדיוט לצורך המים. על התספורת זה אומנם מלאכת אומן, אבל צורך הגוף זה כמו אוכל נפש, מותר גם מלאכת אומן. רק למה רבנן אסרו להסתפר ולכבס? שלא ייכנס מנובלחת, זה גזירה חדשה. זה גזירה חדשה. לא מלכות יום טוב, מלכות מלאכות. לא, אין כאן שום מלאכה, זה לצורך האחד. אמרנו כבר, אם זה כביסה, זה מעשה אדיוט. ואם זה תספורת, אפילו זה אומן, אבל לצורך איפוי הגוף, זה כמו אוכל נפש. כך אומרים הראשונים. אז אם כן, אין כאן מלאכה. רק למה אסור להסתפר ולכבס? זה רק חדש של חז"ל. שאם נתיר להסתפר ולכבס, אז הם ישאירו את התספורת עד אמצע, עד חול המועד שהם פנויים. והוא נמצא, נכנס ביום טוב ראשון בלי תספורת. נכנס מנובל לחג. וזה הסעיף הראשון בהלכות על המועד. מצווה לגלח בערב יום טוב. בשביל יום טוב הראשון וגם צריך להיות מסופר ביום טוב. אם נתיר לו להסתפר בעול המועד, הוא ישאיר התספורת את עול המועד ונמצא שהוא נכנס מנובל לחג, אבל לא מצד איסור מלאכה. ואותו דבר בחיבוס. אם נתיר לו לחבס בחול המועד, הוא ישאיר את הכביסה, את הבגדים, וייכנס מנובל לחג. ייכנס עם חולצה מלוכלכת. לכן אסרו. האמת, אמרתי, אם אדם יחבס בשביל אחרי החג, אז הוא יעבור גם על איסור מלאכה, זה לא צורך המועד, וגם על האיסור החדש הזה של חז"ל, שלא ייכנס מנובל לחג. אבל אם הוא מחבס לצורך החג, מה שהוא צריך לחג, לא יותר, אז אם הוא מחבס לצורך החג, אז אין איסור מלאכה, רק האיסור שלא ייכנס מנובל לחג. ולכן מי שאנוס, ידוע שהוא לא היה יכול להסתפר לפני החג. אז לא אסרו לו חז"ל, יכול להסתפר ויכול לחבס.
אני אגיד לכם חידוש קטן, לא למעשה, אבל היה פעם, הייתי יצר אוגדליה, זכרונו לברכה. ומישהו, אחד היה לו ילד, תינוק, והתינוק הקיא. והקיא על הסדין של ה... אני אמרתי, זה דבר העובד. דבר העובד שההקאה, יש חומצות שיוצאים לקרוא, הם מקלקלו את הסדין. לכן נחבש את זה. אמר לי רב דליה, היתר של דבר העובד הוא היתר על איסור מלאכה, אבל על האיסור החדש שיש בכביסה ותספורת, שלא ייכנס ונובל לחג, על זה אין לנו את ההיתר של דבר העובד. אז הוא אומר שיהיה אסור מצד האיסור שלא ייכנס ונובל לחג. אסור לחבש בחול המועד. לחבש בחול המועד יותר, לחבש בחול המועד יש בו שני איסורים. גם אם לא צורך החג, נגיד אם הוא דבר העובד, אז אין איסור מלאכה. אבל יש איסור שלא ייכנס ונובל לחג. כך הוא אמר, אני לא אומר למעשה. הוא אמר שיש בזה על זה הבנה, אני זוכר, בצעירותי. הייתי בירושלים אצל חמותי. היו לומדים, ודיברו הלכות חול המועד. היה שם הבן של רבי יעקב עדס עליו השלום, אחיו של רבי יהודה עדס. אבל הוא המבוגר, הוא היה נדמה לי או פקיד במשרד הדתות או משהו כזה, אבל ישב ודיברו על הלכות חול המועד, ואז הוא העיר לנו את העיניים שיש שני איסורים בקיבוץ ובתספורת. א', אם זה לא לצורך, אז זה מלאכה ואסור. בית, טוב, אל תספור איתי לצורך, אבל אם הוא מחבש דברים יותר שלא צריך היה בהם, בית שלא ייכנס מנובל לך. זה שני העניינים, לא? זה הייתה הבנה, אני נהניתי לשמוע אותו. השם ישמרו, מסתמה הוא עוד חי. היה מבוגר, אבל... חזקת חי. חזקת חי, מי שהלך בעלה למדינת הים, והיא אשת כהן, ממשיכה לאכול בתרומה, כי בחזקת חי. אבל זה משנה בפרק שני. עכשיו אני אקרא קצת את הרמב״ם בפנים, ככה שיהיה לנו מושג. גם בכלל, מי שרוצה ללמוד, כדאי לכם ללמוד, החג הזה, לא לחכות לחגים אחרים, החג הזה לשבת ללמוד, אם לא עכשיו ומתי, ללמוד הלכות חול המועד. אז לומדים ברמב״ם זה קל יותר, כי הוא או נקרא קצת רמב״ם. חולו של מועד, אף על פי שלא נאמר בו שבתון, הועיל ונקרא מקרא קודש, וראו זמן חגיגה במקדש, אסור בעשיית מלאכה. זה הגמרא בדף י"ח, בחגיגה. כתוב שם בחגיגה, יש חיוב להביא מלבד למשל, אפילו בפסח. יש קורבן פסח בי"ד אחרי הצהריים, מביאים קורבן פסח, ואוכלים אותו בלילה, ואכלו את הבשר בלילה הזה. ביום טוב ראשון, למחר צריך להביא קורבן חגיגה. זה קורבן בפני עצמו, וזה שלמים, זה לא עולה. עולת ראייה זה עולה. יש גם עולה, לא יראו פני רקם. גם כן. אבל קורבן חגיגה, ביום טוב ראשון מביאים קורבן חגיגה. ואם לא הביא ביום טוב ראשון, יש לזה תשלומים. כל שבעה ימי הפסח. יכול להביא גם, וגם בסוכות יש תשלומים כל שמונה ימים. יותר מפסח, גם שמיני עצרת,
יכול להביא קורבן חגיגה. ובשבועות, שבועות הרי הוא רק חג יום אחד, לא יותר. נגמר החג. אבל יש לנו היקש שכתוב חג המצות וחג השבועות וחג הסוכות. למה כתובים אחד על יד השני? להקיש עצרת שבועות לחג הפסח. מה חג הפסח? יש לו תשלומים כל שבעה. אף שבועות יכול להביא חגיגה. אם הוא לא הביא ביום חג השבועות את החגיגה, יביא אותה שישה ימים אחרי זה תקנוי. למה? לומדים כמו בפסח. בפסח יום טוב ראשון ועוד שישה ימים. אותו דבר בשבועות. לכן לא אומרים תחנון אחרי חג השבועות עד יום י"ב. למה לא אומרים תחנון? כי זה זמן של חגיגה. זה זמן שאפשר להביא קורבן החגיגה. אז זה מה שלשון הרמב״ם, לשון הרמב״ם, חולו של מועד, אף על פי שלא נאמר בו שבתון, הועיל ונקרא מקרא קודש, וראו זמן חגיגה במקדש. זמן חגיגה זה זמן שאפשר להביא את הקורבן, חגיגה. אסור בעשיית מלאכה. אבל אומר הרמב״ם, כדי שלא יהיה כשאר ימי החול שאין בהם קדושה כלל. חול המועד, היות ונקרא מקרא קודש, לכאורה. כן, אחרי כן אומר הרמב״ם בפירוש, ועושה בו מלאכה האסורה, מקין אותו מכת מרדות, מפני שאיסורו איסור מדברי סופרים. אבל בגמרא, בדף י"ח, משמע שזה דאורייתא. בסוף הוא אומר, ולא כל מלאכת עבודה אסורה, אסורה בו, כי יום טוב שסוף, לא כל מלאכת עבודה אסורה בו כיום טוב, שסוף העניין בדברים שנאסרו בו, רק כדי שלא יהיה כמו יום חול. אז זה רק, לפיכך יש מלאכות שאסורים ויש מלאכות מותרים. הרי אחת הקושיות שיש, אם חול המועד אסור מן התורה במלאכה, איך יש? בשביל דבר האבד מתירים? בשביל מי שאין לו מה יאכל מותר? לא מצאנו היתר כזה באף מקום. בשביל שאדם אין לו מה יאכל, יוכל לעבוד, לעשות מלאכות. אם זה היה דאורייתא, איך יש מקצתו אסור, מקצתו מותר, ועוד יותר אין לו מה לאכול? צריך להיות דומיה דשבת. מה? היה צריך להיות דומיה דשבת. כן, בטח שאסור, כן. איך מותר? אז התוספות, זה קושיה של תוספות בשם רבנו תם בחגיגה י"ח. והוא מוכיח מזה שזה רק יסוד רבנן. וכל הגמרא זה רק אסמכתא בעלמא. צריך היה לקרוא, אני הסתפקתי, היה צריך לקרוא כל הגמרא בדף י"ח. אולי פעם אחרת, בעזרת השם, אני לשירותכם. בעזרת השם, נקרא את הגמרא בפנים, בדף י"ח, תראו, כל כך משמע מן הגמרא שזה דאורייתא. אבל רבנו תם אומר, וגם הרמב״ם אומר, זה רק דרבנן, שלא יהיה כמו יום חול. וכל הפסוקים זה רק אסמכתא. אבל באמת, לפי הראשונים שאומרים, זה דאורייתא. איך יש מלאכות מותרות? אין לו מה יאכל, מתירים לו. איפה שמענו דבר, היתר כזה בשום דבר, בשום איסור. אין לו מה יאכל. אז באמת, כי כשלומדים את הגמרא, מביאה הגמרא ברייתות סותרות. ברייתה אחת משמע שאיסור אסור לעשות מלאכה בחול המועד. וברייתה שנייה משמע שמותר. אז מה הגמרא שואלת? מה אפשר? אלא הקדוש ברוך הוא השאיר את זה, לא אמר בפירוש אסור, לא אמר בפירוש מותר, השאיר את זה לחכמים, שהם יגידו איזה מלאכה אסורה ואיזה מלאכה מותרת. והם הלכו וקבעו חמישה תנאים האלה בחול המועד. אז זה לא, תגיד איך מותר, יש ראיות מן הפסוק
שחול המועד מותר. אז רק, במצד שני כתוב שאסור, אז מסרן הקדוש ברוך הוא לחכמים שהם יקבעו איזה מלאכה אסורה ואיזה מלאכה מותרת, וזה מה שהם קבעו. אבל זה דאורייתא. אבל כאן היה רשות מיוחדת מהקדוש ברוך הוא להתיר חלק כפי מה שנראה להם לחכמים. דבר העבד יתירו, מאין לו ויוכל יתירו, צורכי רבים יתירו. היה פעם כשבנו יד עזרא, אז הייתה חפרו לפני החג, חפרו בשביל להקים, והיה קצת סכנה, לא היה. ואז שאלו את הרב ניסים שמשמרו, והוא התיר בגלל דבר עבד לו, אולי כל מה שהם עשו יעלו להתמוטט ויפסידו הרבה כסף. הוא התיר בגלל דבר עבד. אבל זה בתורח גדול. אז אני... תורח, אבל תורח גדול, אני לא זוכר. על כל פנים, אז אני אמרתי לו שאפשר לצרף שני היתרים יחד. א' זה דבר עבד, וב' זה צורכי רבים. בצורכי רבים מתירים אפילו עם תורח גדול. אני לא זוכר, היה איזה סיפור. היה איזה זמן, לפני 30 שנה הסיפור הזה. אז בנו יד עזרא פה, הרבה שנים. על כל פנים, בעזרת השם, אנחנו נשתדל להתקדם לאט לאט. מה עם הרמב״ם? לא סיימנו. מה? זהו, הרמב״ם מספיק. יש עוד ברמב״ם. אומר, לפיכך יש מלאכות אסורות ויש מלאכות מותרות. ואלו הן, הוא אומר בכלל זה דרבנן. ואלו הן, כל מלאכה שאם לא יעשה אותה במועד, יש שם הפסד הרבה, עושין אותה. ובלבד שלא יבוא תורח הרבה. אסור עם תורח. מה הוא מביא? כיצד? משקין בית השלחין במועד. אבל לא בית המשקה. לא אדמה שלא צריכה הרבה מים. אני יודע למה קורא לה בית המשקה, בית הבעל, שכבר... שאם לא ישכב את השלחין ויהיה הארץ הצמאה, ייפסדו כל האילנות שבה. וכשהוא משקה אותה, לא ידלה וישקה. מן הברכה ולא מן הגשמים, מפני שהוא תורח גדול. אבל משקה הוא מן המעיין, בין שהיה, בין שיצא בתחילה, בין שהיה מקודם, ממשיכו הוא משקה. אחרי כן הוא מדבר על הזיתים. הופך אדם, זה גם משניות, זה גם במשנה אחרי זה. הופך אדם את זיתיו במועד, וטוחן אותם, ודורך אותם, ומלא חביות, וגב אותן כדרך שעושה בחול. מה זה לסחוט הזיתים? זה איסור דאורייתא. מלאכת דש. התירוץ הוא אומר, כל שיש לו הפסד, שאם הוא לא יהפוך את הזיתים, הם עלולים להתעפש. אז כל שיש בו הפסד, אם לא נעשה, עושהו כדרכו ואינו צריך שינוי. וכן מכניס אדם פירותיו מפני הגנבים, ובלבד שיכניסם בצנעה. מפני הגנבים זה דבר עבד, שהגנבים לא יגנבו לו. ושולה פשטנו מן המשרה בשביל שלא תעבד. הפשטן שורים אותו, אבל אם שורים אותו יותר מדי,
כנראה מתקלקל הפשטן. וכן קרם שהגיע זמנו להיבצר במועד, בוצרין אותו. כי אם קרם שהגיע זמנו להיבצר, אם לא תבצור אותו, הענבים מתקלקלים, בפרט אם עלו לרד גשם, אז הגשם יקלקל את הענבים. הגשם מפיל ענבים וגם מקלקל אותם. יש הרי אנשים בעלי קרמים, הם משתדלים להשאיר כמה שיותר בשמש, כמה שיותר את הענבים בקרם, כי השמש מטיבה ליין, אחרי כן יוצא אין טוב. אבל אם חס ושלום, הם מחכים מחכים בשביל להרוויח קצת יותר. ופתאום בא גשם. מה זה, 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 זה מקלקל את הענבים, מפיל. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך חרבה להם תורה ומצוות. שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר.